ווינבורד התחילה בתור איזשהו רעיון, ובתור איזשהו מחשבה לא גולמית, קטנה, בתור איזשהו חלום מאוד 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 קטן, איפשהו בקקל 36ב' שעדי הייתה מכינה ארוחות בוקר, ויכולנו ללהג ולריב עד זוב דם על כל מיני שברי מחשבות. במרוצת הזמן זה הפך להיות משהו מאוד מאוד אמיתי, ולראות את כל הדבר הזה פה הפך את החלום המאוד קטן הזה למשהו שהוא איזה חלום מאוד גדול נהיה. מההתחלה, כשאמי ואני התחלנו את כל הסיפור הזה, היה לנו ברור משהו אחד מאוד חזק. אנחנו מתכוונים לעשות את זה עד הסוף, וכמו שצריך, ואתם ההוכחה שזה אפשרי. Take these old things and these new people and create something which has never existed before. There are two possibilities in life, winning or losing, and I know which side we are on. That's the only option. So thank you very, very, very much again for coming here. תודה רבה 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 לכולם.